רבים אלה הנזקקים לציוד היגייני אישי ולציוד שיקומי קבוע לבית. חלקם אינו יכול לעמוד בנטל העלות הגבוהה, ועבורם פיתחה יד שרה את היסם. המתנדבים והמתנדבות במערך פועלים ללא לאות בכדי למצוא פתרונות ייחודיים במחיר מוזל. הם סורקים בקפדנות ומקצועיות את כל השווקים הרלוונטיים בעולם, מאתרים את הציוד הדרוש ומאפשרים לכל הנעזרים לרוכשם במחיר הגון ונוח.